פרק נון ה. הוי כל צמא לכו למים, ואשר אין לו כסף לכו שברו, ואכולו ולכו שברו, בלא כסף ובלא מחיר יין וחלב. למה תשקלו כסף בלא לחם, ויגיעכם בלא לסובעה? שמעו שמוע אליי ואיכלו טוב, ותתענג בדשן נפשכם. הטו אוזניכם ולכו אליי, שמעו ותחי נפשכם, ואחרת עליכם ברית עולם, חסדי דוד הנאמנים. הן עד לאומים נתתיו, נגיד ומצווה לאומים. הן גוי לא תדע תקרא, וגוי לא ידעוך אליך ירוצו. למען אדוני אלוהיך, ולקדוש ישראל כי פארך. דירשו אדוני בהימצאו, כראוהו ביותו קרוב. יעזוב רשע דרכו, ואיש אבן מחשבותיו, וישוב אל אדוני וירחמהו, ואל אלוהינו כי ירבה לסלוח. כי לא מחשבותי מחשבותיכם, ולא דרככם דרכי, נאום אדוני. כי גבהו שמיים מארץ, כן גבהו דרכי מדרככם, ומחשבותי ממחשבותיכם. כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים, ושמה לא ישוב, כי אם הרווה את הארץ, והולידה והצמיחה, ונתן זרע לזורע, ולחם לאוכל, כן יהיה דברי אשר יצא מפי, לא ישוב אליי רקם, כי אם עשה את אשר חפצתי, והצליח אשר שלחתיו. כי בשמחה תצאו, ובשלום תובלון, ההרים והגבעות יפצחו לפניכם רינה, וכל עצי השדה ימחאו כף. תחת הנעצוץ יעלה וראש, ותחת הסרפד יעלה הדס, והיה לאדוני לשם, לאות עולם לא יקרת.